בואו נדבר רגע על לכלוך. שאלתם את עצמכם פעם מה זה בכלל? כי אם חושבים על זה, מבינים שלכלוך זה רק שאלה של הקשר. רגע אחד הוא נחשק, ורגע אחרי לא יודעים איך להיפטר ממנו. הלכלוך של מישהו אחד הוא האומנות של מישהו אחר. לפעמים הלכלוך הוא לכלוך רק כי הוא במקום הלא נכון. בסוף, לכלוך זה עניין של השקפה. עניין של זווית ראייה. לפעמים, זה אפילו עניין של שנייה. אז תשכחו מכל מה שחשבתם עליו, ובואו לגלות אותו מחדש באירוע שכולו חגיגה של לכלוך.